אוקיי חברים, בשיעור הזה אני רוצה שנעשה ביחד UI Challenge, או בעברית אתגר UI. זה אומר שאנחנו מקבלים תמונה כלשהי שבמקרה הזה מצאתי באינטרנט, ואנחנו ממש נעשה אותה אחד לאחד בפלאטר. נניח שהמעצב שלנו הביא לנו תמונה ואמר, אוקיי, זה העיצוב של האפליקציה, וככה אני רוצה שתבנה את המסך. אז בואו נתחיל. קודם כל בואו נחפש איזושהי תבנית. אני יכול לחלק את המסך הזה לשתי חלקים. כל החלק הזה יהיה החלק העליון, וכל החלק הזה יהיה החלק התחתון. אז אני כבר מתאר לעצמי איזשהו סטאק שמחולק לשתי חלקים. אני שם פה באמצעות position או align, מגדיר את כל החלק העליון, ובפוזישן או אליין אחר אני מייצר את החלק התחתון. אז קדימה, בואו נתחיל. אז קודם כל ליצור מסך חדש, תחת screens, נקרא לו UI Challenge. ונגדיר כאן STFull UI Challenge עם אימפורט, עם מטריאל. מעולה. את ה-UI Challenge הזה נדביק ונגדיר אותו כמסך הראשי בהום שלנו, במטריאל אפ. אימפורט כמובן. מעולה. אז עכשיו אין לנו שום דבר מלבד קונטיינר. אז מאחר וזה מסך, אנחנו נחזיר כמובן סקפולד, שהבאדי שלו יהיה בהתחלה קונטיינר, כי אנחנו רוצים לתת איזשהו רקע, ולקונטיינר הזה יש child, והצ'יילד הזה יהיה אותו סטאק שדיברנו עליו. לסטאק יש children כמובן, נקודה פסיק שלא נשכח, ועכשיו אנחנו צריכים למקם את החלק העליון ואת החלק התחתון. אז בואו נתחיל עם החלק העליון. החלק העליון יהיה איזשהו align, שהאליינמנט שלו יהיה alignment נקודה top center, מצמידים אותו לחלק העליון באמצע, והצ'יילד שלו יהיה איזושהי פונקציה שנגדיר עוד מעט, היא נקראת get top. בואו נעצר אותה, alt enter create method get top, וכרגע אין לנו שום סיבה לממש אותה. אוקיי, עכשיו נעבור לחלק התחתון. נותן ממש לצורך הדוגמה באמצעות position, ופוזישן, כמו שאנחנו זוכרים, אפשר להגדיר את המרחקים מכל כיוון. אנחנו מגדירים כרגע את המרחק מהבוטום בלדוגמה 10, והצ'יילד יהיה get bottom, שאותו נממש מיד. יפה. אז יש לנו כבר את החלק העליון, את החלק התחתון, שעדיין לא ממשנו, וכמובן קונטיינר. אז בואו נתחיל רגע עם הרקע. בואו נסתכל בתמונה שוב פעם, ואפשר לראות שיש פה איזשהו רקע של גרדיאנט שמורכב משלושה צבעים. האדום, הוורוד סגול הזה והכחול. אז כמו שראינו בעבר, פשוט נגדיר decoration לקונטיינר שלנו. נבוא לקונטיינר ונגדיר כאן decoration, ניתן מופע חדש של box decoration, ולבוקס decoration בין כל השדות יש שדה שנקרא gradient. אז בתור gradient נגדיר מופע חדש של linear gradient, והוא מקבל שתי דברים. אחד זה ה-colors, שזה בעצם רשימה של צבעים. אז נגדיר כרגע רשימה רכה, אבל במקרה כבר הכנתי את כל הצבעים בראש, אני אדביק אותם לכאן, בסדר? אז זה הערך של הצבע הראשון, זה הערך של הצבע השני והצבע השלישי. יפה, אז הגדלנו את רשימת הצבעים, בואו נעבור לשדה הבא. אפשר כשמגדירים linear gradient, להגדיר מאיפה לאיפה אנחנו רוצים שהגרדיאנט יתחיל. אז אם נסתכל בתמונה, נראה שהוא מתחיל מהחלק הימני העליון, ומסתיים בחלק השמאלי התחתון. אז נגדיר שבגין יהיה מ-alignment top right, ו-end יהיה alignment נקודה bottom left. בואו נריץ את זה רגע ונראה מה קיבלנו. אוקיי, אז לא למסך הזה ציפינו, אבל זה כנראה קורה בגלל שאין לנו שום מימוש ל-get top ול-get bottom. אז רק לצורך הדוגמה, בואו נחזיר כאן סתם איזשהו טקסט עם המילה top, וכאן ב-get bottom נחזיר גם סתם טקסט עם המילה bottom. נריץ שוב. אוקיי, וזה נראה הרבה יותר טוב. אז שימו לב שהטופ ממוקם באמצע למעלה, כי הגדרנו את ה-alignment להיות top center, ואת הבוטום הזה הגדרנו רק את הבוטום, ובדיפולט הוא הולך פשוט שמאלה. אז את הרקע יש לנו. אז בואו נתחיל לממש כרגע את החלק התחתון. בואו נסתכל, יש כאן למעשה שתי כפתורים. אפשר לנחש שמדובר כבר בקולום עם שתי איברים שכל אחד מהם הוא כפתור. אז נחזור לגט בוטום, ובמקום להחזיר את הטקסט הזה, נחזיר קולום, עמודה,
שהצ'ילדרן שלה יהיו נקודה פסיק, ונגדיר כרגע את הכפתורים. אז הראשון יהיה raised bottom, שהצבע שלו יהיה לבן, הצ'ילד שלו יהיה טקסט שרשום עליו pay for fuel, pay for fuel. ואיזו הגדרות יש לנו לכפתור? אז אנחנו רואים שיש לכל כפתור כאן איזה שהם קצוות מעוגלים. אז בשביל זה נגדיר את השדה shape, ובתור shape ניתן מופע חדש של rounded rectangle border, אוקיי? והוא רוצה לקבל border radius. בתור border radius ניתן לו מופע חדש של border radius נקודה all מכל הכיוונים, ובתור radius נגדיר פה radius נקודה circular עם ערך של 30. נריץ שוב, ואוקיי, אפשר לראות פה איזשהו התחלה. הסיבה שהכפתור הוא ככה דהוי זה בגלל שלא הגדרנו את ה-onPressed. אז בואו נגדיר כאן את ה-onPressed בלי שום מימוש, פונקציה ריקה, נריץ שוב, וזה נראה הרבה יותר טוב. מה עוד יש כאן? הצבע של הכפתור הוא חלחל כזה. אז פשוט מאוד נגיע לטקסט שלנו ונגדיר את הסטייל בתור מופע חדש של טקסט סטייל. הצבע יהיה colors נקודה, זה נראה כמו blue gray. בואו נראה. אוקיי, זה מספיק טוב. ועכשיו אנחנו רוצים למקם את הכפתור שלנו באמצע. אז בואו נגדיר את ה-alignment של הקולום. אז cross-axis alignment יהיה cross-axis alignment center, נריץ שוב. אנחנו רואים ששום דבר לא עוזר. הסיבה היא בגלל שכל הבוטום שלנו תופס למעשה מינימום רוחב. אז הכפתור הוא באמת באמצע של הקולום, אבל הקולום עצמו תופס קצת מדי רוחב. לכן נעטוף את כל הקולום בווידג'ט שנקרא sized box. wrap with widget, זה יהיה sized box. וכאן נוכל להגדיר את הרוחב ואת הגובה שאנחנו רוצים. אז נגיד שהרוחב שלנו יהיה media query, נקודה off context, בצורה הזאת אנחנו יכולים לגשת לרוחב ולגובה המסך, נקודה size, נקודה width, אנחנו בוחרים את רוחב המסך. בואו נריץ שוב. אוקיי, ועכשיו אפשר לראות שהקולום תופס את כל רוחב המסך, והכפתור באמת נמצא באמצע. עכשיו אנחנו רוצים להגדיר כפתור נוסף. אז דרך אחת היא פשוט לשכפל את כל הקוד הזה, אבל זה יהיה לא כל כך אלגנטי. אז בואו נגדיר כאן פונקציה חדשה שנקראת getBottom. getBottom, שהיא תחזיר לנו כפתור. אז נעתיק את כל הקוד הזה, Ctrl-X, ו-Return, Ctrl-V. רק שאנחנו רוצים שהטקסט כאן יהיה דינמי. אז בואו נגיד שהפונקציה הזאת מקבלת איזשהו פרמטר בשם title, אני אגזור את הטקסט הזה ואשים כאן title. ועכשיו נשתמש בפונקציה getButton, והטייטל שלנו יהיה pay for fuel, ואני אלחץ על Ctrl-D כדי לשכפל את השורה, ויהיה לנו כאן שתי כפתורים זהים. בואו נריץ שוב. מעולה, כמו שציפינו. אז אני אחזור על מה שקרה כאן. ה-getButton שלנו היא למעשה פונקציה שמרילה sized box. הסיבה היא כי אנחנו רצינו להגדיר את הרוחב להיות כל רוחב המסך. בתוך ה-sized box הגדרנו column, עמודה. העמודה הזאת מוגדרת ליישר את כל האלמנטים שבתוכה לאמצע, ובתוך העמודה בנוסף יש שתי ילדים, כאשר כל ילד הוא פשוט כפתור. כדי לייצר כפתור פנינו לפונקציה שנקראת getButton, והיא מקבלת כפרמטר את הטקסט שמופיע על הכפתור. אז רק נשנה את הפרמטר השני להיות findStation, findStation. מעולה. דבר נוסף, אפשר לראות שבתמונה כאן הכפתור תופס טיפה יותר רוחב. אז אפשר להגדיר גם את הכפתור הזה בתוך sized box, wrap with widget sized box, ואפשר להגדיר את הרוחב שלו, לדוגמה בואו נתחיל עם 100, נראה קטן מדי, בואו נעבור על 150, מתקרב, אבל נראה לי ש-200 זה הערך שאנחנו מחפשים. אוקיי, זה נראה קרוב מספיק. אז כמו שזה נראה, אפשר לומר שסיימנו עם החלק התחתון. עכשיו בואו נעבור להגדרה של החלק העליון, אז נמזער את שתי הפונקציות האלו ונתמקד כרגע ב-getTop. אז בואו נסתכל שוב על החלק העליון, ואפשר לזהות כאן גם קולום. האיבר הראשון יהיה פשוט ההמבורגר הזה, האייקון הזה. מתחתיו יש לנו איזושהי תמונה, אחר כך יש טקסט, ובחלק הזה נטפל, אבל אני כבר רואה שהוא נראה כמו row עם שלושה איברים. זה האיבר הראשון, זה האיבר השני, הקו הזה, וזה האיבר השלישי. אז בואו נתחיל ממימוש של קולום עם האייקון הזה.
אז נמחק את הטקסט עם הטופ, נשים כאן column, נקודה פסיק, בתור children, הילד הראשון יהיה פשוט icon, icons נקודה menu, כן, סליחה, זה icon, בואו נריץ ונראה, אוקיי, אז יש לנו כאן icon, קודם כל הצבע שלו לא נכון, אז פשוט נרשום כאן פסיק, color יהיה colors נקודה white, גם הגודל לא מתאים, אז size יהיה אולי 30, אולי 40, זה נראה יותר טוב. עכשיו אנחנו רוצים להצמיד אותו לחלק השמאלי, אז כדי להתחכם פשוט נעטוף אותו ב-row, wrap with row, נריץ שוב, ומה שיוצא זה שיש לנו row עם איבר אחד והוא פשוט האייקון, ו-row בדיפולט מצמיד את הילדים שלו לשמאל, אלא אם כן אני אדרוס את ההתנהגות הזאת. אז עם החלק הראשון סיימנו, תכף נטפל בעובדה שההמבורגר מוסתר על ידי הסטטוס בר הזה, ופשוט נדחוף אותו קצת יותר למטה. אוקיי, אז ניתן כאן פסיק ונעבור לילד הבא, בואו נסתכל. יש לנו כאן איזשהו לוגו של החברה SpeedPass, אבל לנו אין את התמונה הזאת כי המעצב לא סיפק לנו, אז פשוט נרשום כאן SpeedPass. אז ניתן כאן מופע של טקסט, עם הטקסט SpeedPass פלוס. בואו נראה. מעולה, רק נטפל בעניין של הסטייל, מופע חדש של טקסט סטייל, הצבע יהיה colors נקודה white, יפה, גודל הטקסט, font size יהיה, בוא נראה איך זה 40, אוקיי, נראה טוב מספיק, רק שאנחנו צריכים לתת קצת spacing מהחלק העליון, אז לפני הטקסט, נוסיף כאן size box, ונגדיר רק את הגובה שלו. הגובה שלו יהיה לדוגמה 30. בואו נראה. אוקיי, זאת אחלה דרך לתת spacing בין האלמנטים. בנוסף לפדינג ומרג'ין כמובן. אז בואו נעבור לחלק הבא. כאן יש לנו עוד טקסט נוסף. Welcome, Jamie. אז פשוט מאוד נעשה פסיק. ניתן מופע חדש של טקסט. נרשום כאן Welcome, Flutter. בואו נראה. בסדר גמור, אז שוב, הסטייל צריך להידרס, צבע לבן, הגודל גם לא מספיק, אז סייז יהיה אולי 20, בסדר, ודבר נוסף, אפשר לראות שכאן הכתב הוא מאוד מאוד רזה, לכן אנחנו נדרוס את האלמנט font weight, זאת אומרת משקל הפונט, וניתן מופע של font weight נקודה, בואו נראה איך זה 100. אוקיי, זה נראה טוב מספיק. אפשר לראות גם שיש לנו עוד spacing בחלק העליון. עכשיו אני יכול כמובן להעתיק את החלק הזה, אבל זה מתחיל לראות קצת לא יפה. אז בואו נגדיר כאן פונקציה, שהיא בעצם תיתן לנו spacing. נקרא לה space, היא מקבלת כפרמטר number, והיא תחזיר לנו, סליחה, בתוך הסוגריים, היא תחזיר לנו size box, שהערך של הגובה הוא פשוט הערך שקיבלנו, number. אך מכיוון שיש כאן פקודה אחת, אני פשוט יהפוך את זה לפונקציית חץ, ומחק את המילה return. אז יש לנו כאן פונקציה שנקראת space, היא מקבלת כפרמטר איזשהו ערך, ומחזירה size box עם הגובה שהתקבל כפרמטר. ואז במקום לרשום כאן את הדבר הזה, שהשתמשנו בו מקודם, נשתמש בפונקציה space עם הערך 30, והתוצאה תהיה זהה. סליחה, יש לנו כאן שגיאה, type int is not subtype of double, הסיבה היא שההייט של ה-size box מצפה לקבל double ואנחנו שלחנו לו int. אז פשוט נעשה כאן 30.0 ונריץ שוב, ועכשיו זה נראה בסדר. אז בואו נשתמש בספייס הזה שוב פעם, כאן, space in 20.0, פסיק, ועכשיו יש לנו spacing גם כאן ב-welcome flutter. רק שאפשר לראות שיש כאן ירידת שורה בין ה-welcome לבין ה-jamie, אז נוסיף את זה, התו לירידת שורה הוא backslash n, מלשון new line, בואו נראה, מעולה, רק שהוא לא מיושר, אז בואו נגדיר כאן את הטקסט align, להיות טקסט align, נקודה center, וזה נראה יותר טוב, אפשר קצת להגדיל את הטקסט, אז בואו נעבור ל-25, בסדר גמור. בחלק הבא, יש לנו איזשהו קו מקווקו, בואו נממש אותו, פסיק, והקו הזה יהיה למעשה...